1.5 מיליון נטיעות בארץ כולה, קמפיין גדול, נטיעות סמליות. אחד הסיפורים הנוגעים ללב במהלך השריפה בכרמל היה של כפר הנוער ימין אורד בסמוך לניר עציון, שנשרף בחלקו הגדול ביום השלישי לשריפה. מאז סיום השריפה ועד היום נמשכים מאמצי התיקון של הכפר, כולל תרומות שמגיעות ממקורות שונים. בסוף השבוע, עם חזרת בני הנוער לכפר, זכו אנשי ימין אורד בתרומה נאה מנמל חיפה, כ-30 מכשירי חשמל ביתיים חדשים הועמסו במחסני הנמל והועברו לימין אורד, כולל טלוויזיות, מכשירי מיקרוגל, מפסות, קומקומים, תנורים ועוד. זו למעשה התרומה הראשונה שהגיעה הלכה למעשה לימין אורד. בימים הקרובים יחולקו מכשירי חשמל בין המבנים הקבועים והזמניים בכפר, שמתמלאים שוב במדריכים ובבני נוער.